זהו. יכול להיות יקרה שבטסט, כאילו אומרים משהו ואתה בדק זה אצלך יותר? לפי התוצאות שקיבלת במבחן הרישוי, הם נמדדו שם. במבחן הרישוי השנתי, הדבר היחידי שבודקו זה בעצם את זה. זה מה שנקרא כיוון גלגלים, או התכנסות גלגלים, או הרבה מכירים את המילה בגרמנית שפור. שפור. שזה בעצם הזווית של, של המקבילות של הגלגלים. זה מה שגורם, זאת הזווית שבודקת אם הגלגלים עומדים מקבילים אחד לשני בכיוון הנסיעה. זאת אומרת, מקבילים אחד לשני. או האם הם נוסעים כאשר הם טיפה מתכנסים פנימה, או האם הם נוסעים שהם טיפה מתכנסים החוצה. במבחן הרישוי השנתי, מעבר לסטייה של 4 מילימטר להתכנסות פנימית או חיצונית, אתה בעצם נכשל. יש טיפה בעייתיות עם האופן שבו בוחנים את הסוגיה הזאת, מפני שהרבה רכבים, במיוחד רכבים מתקדמים וחדשים, למשל ברכבי מרצדס או BMW, הוראות היצרן לזווית הזאת יכולות להיות 6 או 7 מילימטר מלכתחילה. ובעצם זה שמגיעים למבחן הרישוי וב-4 מילימטר מכשילים אותם, בעצם הסטנדרטים של המבחן הם לא נכונים. איזה פתרונות? אוקיי, אני מאוד מקווה שמי שבוחן ומעביר את הרכבים במבחני, במשרדי הרישוי מודע לזה של רכבים שונים יש נתוני יצרן שונים. ושיש רכבים שפשוט מגיעים אפילו עם נתונים של 8 ו-9 מילימטר, וככה זה צריך להיות. זה לא המקרה במצב הזה. ברכב כזה זה נכון שמעבר לסטייה של 4 מילימטר חיובי או שלילי, זה באמת לא בסדר. אתמול היית במבחן השנתי ורשום שיש לך סטייה של 7 מילימטר כלפי פנים. כלומר שהגלגלים נוסעים כלפי פנים, מסתכלים אחד לשני, 7 מילימטר. זה אומר שהפער בין אם אתה מודד ותיקח מטר ותמדוד את שני הגלגלים מקדימה ואת שני הגלגלים מאחורה, יש 7 מילימטר. הבדל. אוקיי? זה א', זה גורם לנסיעה לא יציבה, זה גורם לשחיקה של הגלגלים מהצד החיצוני שלהם, כי הגלגלים כל הזמן מסתכלים בעצם פנימה, נוסעים מהצד החיצוני שלהם, מגיב לכביש ושוחק אותם יותר על המידה. מה שאנחנו רואים פה זה שעל אף שהם רשמו שיש התכנסות פנימה של 7 מילימטר, המחשב שלנו מראה בעצם שיש התכנסות החוצה של 3 מילימטר. אבל כשאתה שואל את עצמך איך יכול להיות שיש פער של כמעט סנטימטר בין מה שמצאו במבחן הרישוי לבין מה שאנחנו רואים פה למחשבים. למען הסר ספק, אנחנו בדקנו בבוקר על 3 המחשבים האחרונים, סליחה, 3 המחשבים שיש פה במכון, וכולם הראו תוצאה דומה. זאת אומרת שאנחנו בטוחים שהסטייה היא באמת 3 מילימטר כלפי חוץ ולא 7 מילימטר כלפי פנים כמו שאמרו במבחן הטסט. אתם שואלים את עצמכם איך זה יכול להיות, והתשובה היא בקלות. הצורה שבה מודדים את התכנסות הגלגלים במכוני הרישוי היא בעצם על פלטה. בואו נוכל לראות אותה פה אם אתה רוצה. אנחנו לא יכולים לראות את זה כל כך טוב כרגע, אבל זו הפלטה שמוכרת לכולם ממבחני הרישוי. למרות שהפלטה המוכרת לכולם שבודקת התכנסות הגלגלים עדיין נמצאת בשימוש גם במכוני הרישוי וגם במכוני הפרונט, היא נותנת אינדיקציה טובה לגבי התכנסות הגלגלים כל עוד צמיגי הרכב חדשים. כאשר מגיעים למבחן הרישוי עם צמיגים שחוקים, החיכוך של הצמיג ושל פלטת הבדיקה הוא לא תקין, ובעצם התוצאות שנמדדות הן לא קשורות. אוקיי, אז בראש ובראשונה צריך לדעת שעל מנת שפלטת הבדיקה תיתן תוצאות שהן באמת התוצאות האמיתיות, א', הצמיגים צריכים להיות תקינים ואף מומלץ חדשים. ברגע שהצמיגים לא תקינים ושחוקים, מה שימדד בצורה הזאת בדרך כלל הוא לא נכון. אם האוטו לא מיושר עם הפלטה, אז כמובן שיתארס סטייה. ברגע שהנהג
ובדרך כלל זה אתם, הנהגים, עולים על הפלטה הזאת, מה שזה מאוד, מה שמאוד לא מומלץ, מפני שאם הנסיעה היא לא איטית, אחידה ורציפה, אז שוב יהיו סטיות. למכון הרישוי לא אכפת, הוא מיד יכשיל אתכם ובמקרה הטוב יגיד לכם לעשות כיוון איפה שאתם רוצים, ובמקרה הרע יכניס אתכם לכיוון אצלו במוסך. אז עובר, כן? אז עוברים ככה. כן, זה לא התפקיד שלי להגיד את זה. להסביר לכם, אתם אנשים חכמים ומבינים ואינטליגנטים ו... אז לקוח במעגל... אנחנו צריכים לדבר על המגרעות של אנשים אחרים. אז לקוח נמצא במעגל סגור, כאילו, איזה טיפ שלך, איך לצאת מזה, כאילו. אוקיי, להקפיד במבחן השנתי, אם הגלגלים לא תקינים, ואתם יודעים שהם גלגלים לא תקינים, אז א', גם ככה יכריחו אתכם להחליף אותם. אז עדיף להחליף לפני, ואז לבוא לשלב בדיקת הכיוון, כאשר הגלגלים חדשים, ואז סביר להניח שלא תהיה סטייה שאתם עולים ומתגלגלים על הפלטה. לא לתת לבוחן להלחיץ אתכם, לקחת את הזמן, ליישר את הרכב מול הפלטה, לעלות בצורה איטית, אחידה ורציפה. לשבת בתוך האוטו או לצאת? מישהו חייב לשבת בתוך האוטו, עדיף שזה יהיה הבוחן. הבוחן בדרך כלל עושה את זה עשרות פעמים ביום, הוא יודע לעשות את זה, ואתם יכולים לראות, אם הוא בא בנסיעה פרועה, תבקשו שהוא יבדוק עוד פעם. זו זכותכם. אם הוא בא בצורה שהיא לא ישרה מול הפלטה, תבדקו שיבדוק עוד פעם, זה לא עולה לו כסף. אם אתם רואים שהצמיגים לא תקינים וביקשו ממכם להחליף צמיגים, אולי לא ידעתם, תבקשו לבדוק את הכיוון אחרי שהחלפתם את הצמיגים, ותודיעו לו שאתם יודעים שכאשר הצמיגים לא תקינים, אז הפלטה תראה סטיות בכיוונים. ניר, כמו שבן אדם מקצועי, כאילו, מה, איזה, יש לך טיפים על נושא של, אתה כבר אמרת על טיפים, נושא של לעבור את המבחן הזה, כן? אתה אמרת עכשיו, צריך, עדיף לתת לבוחן, אבל תגיד לי, יש כזה דבר, עירור נגד הדברים האלה? אני לא... לצערנו, okay. לצערנו היום, כאשר יש פערים בין מה שמכון הרישוי קבע לבין מה שמכוני הפרונט קובעים, זאת אומרת, החזקה היא של מכוני הרישוי, וההחלטה הסופית היא של מכוני הרישוי. בפועל, הציוד במכוני הרישוי הרבה יותר מיושן מהציוד שבדרך כלל יש במכוני הפרונט, שהוא ציוד חדיש ומתקדם. זה יוצר מצב, הרבה פעמים הנהגים מוצאים את עצמם בין הפטיש לסדן, ובעצם במקום שהם לא יכולים לצאת ממנו. מכמה טעמים? ברגע שאתם ניגשתם למכון רישוי וביצעתם בו מבחן ונכשלתם, אתם יכולים לבוא ולתקן את הליקויים ולהראות את הליקויים רק באותו מכון רישוי. אתם לא יכולים לבוא ולבקש לעשות בחינה במקום אחר. וזה לפעמים מחזיק את הנהגים בעצם במצב של בן ערובה מול הרישיון של הרכב שלהם ושל מכון הרישוי. קורים לנו הרבה מקרים שנהג עובר כי מביא את הרכב שלו לפני המבחן הרישוי, עושה כיוון, מקבל דוח ממוחשב ומפורט על כל נתוני הכיוון, יוצא מפה אחרי נסיעת מבחן מסודרת ולפי כל הנהלים והתקנים שצריכים להתבצע, ואז ניגש למבחן, ומאחד מהסיבות שמנינו קודם, או שהצמיגים לא תקינים, או שהוא נהג בפראות, או שהרכב לא היה מיושר, ואז מופיע סטיות סטייה בכיוון, ובעצם הבן אדם יוצא לבעיה, כי האוטו מקוון. אני לא יכול לשנות את הכיוון בצורה כזאת שתרצה את הבוחן, כי באמת אין שום דבר בכיוון, ושהוא ייגש לבוחן, הבוחן יכשיל אותו, והוא מוצא את עצמו מעגל סגור. במעגל סגור. איך לצאת מזה? לתקן אצלו. אתה לא יכול לתקן בגלל שאין שום דבר לא בסדר. מה שאנחנו עושים בדרך כלל זה מקלקלים, מקלקלים לפי הסטייה שהראו במכון הרישוי. זה מצב אבסורדי, אבל זה מה שאני עושה בשביל הלקוחות שלי. מבקש ממנו לעבור את המבחן ומיד לחזור עם הרכב לבדיקה ממוחשבת ולסדר את הרכב כמו שצריך. וגם דיברנו על זה מקודם, היו הרבה פעמים שאנשים הגיעו עם רכבים מתקדמים, שמלכתחילה הכיוון שלהם נניח
צריך להיות 8 או 9 מילימטר בהתקדמות. אין סיכוי שהם יעבירו אותם טסט. הוא מגיע למבחן הרישוי, רואים 8 מילימטר, אומרים שהוא נכשל. אני פשוט מבקש ממנו שיבוא, אני עושה לו את זה, מכוון את זה לאפס, שולח אותו חזרה למבחן, ומבקש ממנו שיחזור, להחזיר לו את זה אחרי זה. אז יש מקומות, לא כל המקומות לא בסדר, יש מקומות שיודעים, יש מקומות שדואגים להיות מתקנים, ויש מקומות שמאוד מקפידים על המכשור, ויש מקומות של הרישוי, של רישוי שמאוד מקפידים על הצורה שהלקוח עולה, או שעדיף שהבוחן עצמו יעלה. אבל יש מקומות שמאז ומתמיד ממשיכים לעבוד בעיה. לא נמנה שמות, כי זה לא מכובד. במצב כזה, כיום ללקוח יש בעיה. תודה.